שלום עליכם. יעבור את ההילולה של הרמב״ם ושל רבי יעקב אבוחצירא. אני רציתי לספר לכם סיפור שקרה במרוקו לפני 100 שנה. היה שם רב קהילה בשם יצחק בן סוסון, בן שושן. הוא היה נשוי עם אישה מבוגרת ממנו כבערך, יש אומרים 10 שנים, יש אומרים כמעט 20 שנה. אבל מה, אחרי 10 שנים שהם היו נשואים, עוד לא היו להם ילדים. והאישה הזאת הייתה כל כך צדיקת, שאמרה לו, רבי יצחק, אתה רב, אתה לא יכול להישאר בלי ילדים, אתה צריך להתחתן עם אישה אחרת. מול הבית שלהם, אצל השכנים, הייתה גרה שמה בחורה יתומה. מה היא עשתה? אשתו של רבי יצחק הלכה עם רבי יצחק אצל השכנים ואמרה, אני רוצה שבעלי יתחתן עם הבחורה הזאת. זה מה שהם עשו, התחתנו, אבל מה? אחרי עוד כמה שנים עוד לא היו להם ילדים. רבי יצחק היה מאוד קרוב לבבא סאלי, והבבא סאלי היה מתארך אצלו כל שנה בערך כשבועיים כדי לעשות בבית שלו קבלת קהל. בבא סאלי אמר לו, רבי יצחק, תדע שיהיה לך בן, והבן הזה אתה צריך לתת לו השם של רבי יעקב אבוחצירא. ומתי יבוא הבן הזה? בהילולה של רבי יעקב אבוחצירא. אבל הוא לא אמר לו איזה שנה. כמה חודשים אחר כך, באמצע הלילה, דופק בדלת, שכן, רבי יצחק, רבי יצחק, תפתח, יש לי בשורות טובות בשבילך. אז רבי יצחק קם ופותח הדלת, מה קורה? מה יש? מה יש? יש לי בשורות טובות בשבילך. הבת שלי היא בת 3. חשבנו שהיא למת, היא אף פעם לא דיברה. הלילה, בפעם הראשונה, היא דיברה. ומה היא אמרה? לך לרבי יצחק ותגיד לו שהשנה יהיה לו בן והוא צריך לתת לו השם של יעקב, כמו רבי יעקב אבוחצירא. מתי יבוא הבן? בהילולה של רבי יעקב אבוחצירא. מה ענה לו רבי יצחק? אמר לו, אני כבר יודע. רבי יעקב אבוחצירא, זאת אומרת, הדמות שלו היה פה בדיוק לפני שהגעת. כמה חודשים אחר כך, בהילולה של רבי יעקב אבוחצירא, שזה היה גם רב שבת, רבי יצחק גם היה החזן של בית הכנסת, והיה להם מנהג מאוד יפה כדי לקבל השבת. בזמן לחדודי הם היו פותחים את הדלתות, וכשהם פתחו את הדלתות, מה ראה רבי יצחק? אנשים שהיו מרימים התינוק שרק נולד. וברור, בגלל עם כל מה שאמר לו הבבא סאלי, הוא קרא לו יעקב. זה היה יום של ההילולה של רבי יעקב אבוחצירא. אבל מה? הבבא סאלי לא אמר לו רק את זה, הוא אמר לו, כל הילדים שיבואו אחר כך, תן להם את השמות של המשפחה שלי, של משפחת אבוחצירא. והילדים שבאו אחר כך, רבי יצחק שכח את זה, ונתן לו שמות אחרות, והילדים לא חיו. כשהוא נזכר את זה, הוא אמר, וואי, מה עשיתי? והילדים שבאו אחר כך, נתן להם את השמות של המשפחת אבוחצירא, והם חיו הרבה זמן, ברוך השם. הסיפור הזה, זה סיפור שאני מכיר טוב מאוד, כי הבן אדם הזה, יעקב, הוא אבא שלי, והוא עלה לארץ לפני כמה שנים בגיל 88, ונפטר לפני שנתיים, וסיימנו
החודש השלושים שלו ביום ההילולה של רבי יעקב אבו חצירה, ואבא שלי נפטר בשבת.